שאלה קטנה. ראיתי בעלון שבת באהבה ואמונה מלפני שבועיים פסק שאסור לשים, שאני פסקתי לשים חלב בכלי שני בשבת. האם אפשר להסביר מדוע? הרי החלב מפוסטר. קודם כל, כתבתי את זה לאשכנזים ולא לספרדים. אז כבר חצי עם ישראל ירדו מהשאלה. ב', כתבתי שיש חשש. חשש. אז זה רק מי שמחמיר. אז עוד 90% ירדו. עכשיו, זה נכון. למה הרי הוא מפוסטר? קושיה א', אז מה אם הוא מפוסטר? נגיד שהוא מפוסטר, הוא מבושל. אבל יש בישול אחר בישול בלח. חוץ מהרמב״ם ורשי, והתימנים הבלדים, יש בישול לח. אחר, בלח. יש בישול. יש בישול אחר בישול בלח. אז זה לא מועיל לנו שהחלב הזה עבר פיסטור. ב', אני לא יודע אם הוא עבר פיסטור 100 מעלות או 60 מעלות. ויש אומרים שפיסטור 60 מעלות זה בישול, ויש אומרים זה לא בישול. זה ספק שני. ספק שלישי, אולי החלב הוא קלי בישול. אמנם במשנה כתוב בגמרא שקלי בישול זה רק דג שנקרא קוליאס איספנין, אבל החזון איש טוען שגם בדברים אחרים יש קלי בישול, וצריך לראות לפי המציאות. אמנם המשנה ברורה לא סובר ככה, אבל החזון איש סובר ככה. הוא באמת חלב, ויש פוסקים אומרים, דברים שאיננו רואות, שזה קל בישול, אתה לא יכול לומר שזה לא קל בישול. וחלב הוא קל בישול. אני בכלל לא יודע מה החלב צריך בישול. אולי הוא בכלל לא צריך בישול. ואולי הוא נפלא, וגם ככה. לכן, כיוון שיש בזה שלוש ספקות, בישול אחר בישול בלח, ופיסטור, וכלי בישול, יש חשש, אף על פי, שאפשר לומר הפוך. אולי הפיסטור הוא כן, ואולי הלכה כרשי ורמב״ם, שאין בישול אחר בישול בלח, ואולי הוא לא קל בישול. אפשר להפוך את כל הספקות בכיוון השני. נכון. לכן כתבתי חשש, במיוחד. אדם עושה תה, עושה קפה. איפה הוא עושה קפה? בכלי שני. הוא לא עושה קפה בכלי ראשון. אף אחד לא עושה קפה בכלי ראשון. בכלי שני. אז מה זה לוקח זמן לעשות? קלופס, לוקח שנייה. אז לכן כתבתי חשש. טוב, עד כאן פרשת החלב. ויש פוסקים שככה אמרו. אבל מי שרוצה חלב בכלי שני ולסמוך על הכל, אין בעיה. במיוחד, כל זה היה בשביל הספרדים. אשכנזים. שאלה אחרת. ספרדים מכירים יותר בבישול אחר בישול בלח. רבי יוסף מתיר שעון שבת בלח. הוא מקל יותר. שאלה ב',
האם שדים זה קיים? תשובה. אם הגמרא אומרת שזה קיים, זה קיים. יש מלא מלא הלכות שדים. לפעמים קוראים לזה שדים, לפעמים קוראים לזה מזיקים, לפעמים קוראים לזה רוח רעה. אתה צריך ליטול את הידיים. נכנס לשירותים, רוח רעה. זה הלכות. יש כמה הלכות. וכן, זה קיים. אבל זה לא מה שאנשים חושבים. מה אנשים חושבים? יצור קטן, שחור, עם קרניים, זנב שפיץ, וביד גם איזה שפיץ. לא, זה לא קיים. המושג הכי קרוב לנו להבין מה זה שדים, זה המושג חיידקים. רק חיידק זה גופני, ושד זה נפשי. חיידקים זה קיים? כן. תראה לי חיידקים. זה מיקרוסקופ. אבל זה קיים, חיידקים. פעם לא ידעו שזה קיים. מה אפשר לעשות? ידעו שיש הדבקה. לא ידעו איך. ידעו שיש מגפות. לא ידעו איך. הייתה מגיעה ספינה לחוף, וכולם עם מגפה, לא נתנו לספינה לרדת. אמרו, תישארו 40 יום, תתבשלו וכו'. הסחורה זרקו לים. אם הסחורה הייתה יקרה, העבירו אותה על האש. כמובן, לא בד, איזה סכין, איזה כוס וכו'. ידעו שיש מגפות. לא ידעו איך זה עובר. עד שפסטר, עשה ניסויים, הרתיח וזה, ומיקרוסקופ וזה, ואתה הוכיח שיש חיידקים. היה גם אחד לפני פסטר שחשב שיש חיידקים, רק שכחתי שמו. הוא שם לב, נשים עניות שיולדות בבית בלכלוך, הן לא מתות. ונשים עשירות יולדות בבית חולים יפה נקי, 30% מתות. זה לא יכול להיות. הוא אמר, זה הרופאים שנוגעים בחולים ובמתים, נוגעים בנשים, מעבירים מחלות. אמר ללחוץ ידיים. אמרו לו, אתה מטורף? הנה, זה נקי. ללחוץ ידיים. עשה להם את המוות, רחצו ידיים. נשים, 30%, 20, 10, 0. אמר, אתם רואים? אתם מעבירים בידיים. מה היה עניין שום דבר? לא רצו להאמין לו, לא קיבלו, מרוב עוגמת נפש השתגע, הוכנס לבית חולים של חולי נפש ומת מזיהום. זה הסיפור העצוב. אז זה קיים חיידקים. אבל בשביל לא רואים. פעם הייתה בארץ, פרצה מגפה של אבעבועות רוח. אמרו לחסן. אישה אחת היא אמרה לי, טלפנה, זוכר, בטלפון שם בקצה היה טלפון. אמרה, אני לא חיסנתי כי אבא שלי הוא רופא טבעוני כזה כזה, אמר אסור לחסן. והילד שלנו קיבל אבעבועות רוח. אמרתי, את מחסנת את כולם? טוב, חיסנה את כולם. למחרת בא האבא, אני זוכר. הוא ישב פה, אני פה. הוא אמר לי, חיסון זה שטויות. אמרתי, יש חיידקים? הוא אמר, אתה ראית חיידקים? אני לא ראיתי, צריך מיקרוסקופ. אז אתה לא ראית, אבל ראיתי תמונות. הוא אמר, זה בלוף שהמציאו מוכרי תרופות. שעתיים חפר לי בשכל להסביר שאין חיידקים והכל קומבינות של מוכרי תרופות. אני יודע שמוכרי תרופות עושים קומבינות, אבל בכל זאת, חיידקים זה קיים. יום אחד טלפנה לי אשתו, אני המזכירה שלו. אנשים פונים, ואני יודעת שזה הכל שקר, כל הטיפול שלו. אז מה אני עושה? מקבלת אנשים? לא, אני אסתכסך עם בעלי. אמרתי, אם אדם יש לו דבר קטנצ'יק, מגרד לו הקצה של האוזן,
או שהוא מצונן, זה יהיה. אבל אם זה דבר מסוכן, תגיד לו, תגידי לו, אנחנו עמוסים לא יכולים לדעת. מה נעשה? אז זה חיידקים גופניים. אז יש גם חיידקים נפשיים. יש חיידקים נפשיים חמורים, ויש לא חמורים. איך קוראים בעברית מדוברת אדם שיש לו חיידק נפשי בראש? ג'וק בראש. נכון? ג'וק. אבל זה ג'וק קטן, שלא רואים, אפילו מיקרוסקופ. זה אנשים שהם ג'וקים בראש. אז יש ג'וקים חמורים, יש אנשים מחלות נפש, קשות מאוד. מה אפשר לעשות? סובלים, יש לו מחלת נפש, הוא חושב שהוא נפוליאון, הוא חושב שהוא יחגו אותו, הוא חושב שהוא הרג. מה אפשר לעשות? הוא מסכן. אז זה לא קיים, זה כן קיים. יש לו משהו בראש, איזו הפרעה מוחית בראש, והוא חי, הוא סובל, יש לו חרדות. אולי לא סגרתי את הדלת. סגור אותו. אולי לא סגרתי. אשתו והוא חוזרים, אתה רואה? תסגור, סגר. אתה רואה? אולי כשבדקנו אם סגרתי, שוב פתחתי. הוא הורג את עצמו, הורג אחרים. יש לו הפרעה, יש לו OCD, Obsessive Compulsive Disorder, הפרעה תורדנית כפייתית. מסכן, לבחורה באולפנה, 7 שעות רוחצת ידיים, אולי זה לא נקי. יש אחד אומר, אולי התפילין שלי לא היו במקום, היו במקום, אולי זה לא במקום. אולי הלכתי בדרך, בלי לשים לב, דרכתי על תינוק. לא דרכת על תינוק, לא היה שום תינוק. הוא סובל, הוא מסכן. 4% מהאוכלוסייה יש להם זן. כמובן, יש יותר חמור, פחות חמור. יש קלקלות ויש יותר חמור. אז זה הפרעה. אבל יש הפרעות קלות. אדם יש לו ג'וק בראש, יש לו דמיונות. שאלתי את בן דוד שלי, הפסיכיאטר, תגיד, כמה אנשים יש פסיכים? אחוז. הוא אומר, תלוי את מה קורה פסיכי. אם פסיכי זה מי שבמקום כיפה, הולך עם הציץ על הראש, אין הרבה. אבל אם פסיכי, זה אדם שמתעצבן שלא בצדק, אתה פסיכי ואני פסיכי. בסדר, בסדר, הבנתי את העיקרון. בסדר. אז כולנו קצת פסיכים. כולנו וכולו. אז זה השידים, המזיקים, שרבינו שלם, ברא בין השמשות, זה הפרעה נפשית. דמיונית, הוא מדמיין, הוא מדמיין שהוא לא רחץ ידיים, הוא מדמיין שהוא לא רחץ תינוק, הוא מדמיין שהוא שכח ב-18, הוא דילג, חוזר, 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 וכן הלאה, הוא מדמיין. אז זה לא קיים, זה כן קיים, רק זה דבר נפשי. אז יש חיידקים דמיוניים, יש דברים שמעודדים דמיונות בעייתיים. נגיד אדם, הוא הולך לבית הכברות, זה מכניס לו חיידקים בראש, זה מפחיד בית כברות. לא כמו היום, מסודר, הכל יפה, נכון, והחברה הקדישה וזה נחמד. פעם בבתי כברות, שומעים רעשים, דברים מפחידים. חוזר מבית הקברות, הוא חצי בן אדם, או בית שימוש, רוערה, מזיקים, בתי שימוש, היו מלוכלכים, אי אפשר לתאר כמה היו מלוכלכים ומגעילים. עכשיו, בתי שימוש הם נקיים, על פי רוב, פחות במדינת ישראל, נקי. הרבה פוסקים אמרו, אתה נכנס לבית שימוש, לא צריך לטול ידיים. הוא לא הולך לקחת משהו במדף, לא צריך ליטול ידיים. אפילו פוסקים אומרים, אפשר ליטול ידיים בבית שימוש. אבל תיטול בחוץ, אין ברז בחוץ, אין, אין, הוא במקום שאין. אפשר ליטול בפנים, לברך בחוץ, ברור. אפשר להגיע, יש כבר בגמרא, ברכות, בהתחלה. בתי שימוש של פרסאים, שזה חפירה, וופ, מתגלגל. אז זה תמיד נקי. אז גם אצלנו מתגלגל. מחלוקת, כי זה שוהה, אחר כך זה מתגלגל. של פרסאים, פרסאים, אומרת הגמרא, הם נקיים, יש להם מעלה, הם נקיים.
יש להם בעיה, אומרת הגמרא, ילכו לגיהנום, זה נושא אחר. אבל נקיים כן, מקווה שיקבלו גיהנום נקי, משהו כזה. זאת אומרת, הם רשעים ירושעים ילכו לגיהנום, אבל הם נקיים. נו, ברוך השם, מעלה. אבל פעם זה היה מגיב ומקוואות, מלוכלך, זה נורא ביום אחד המקוואות. עכשיו מקוואות, יפות, נקיות, גם מקוואות גברים, גם מקוואות נשים, כזה יפה. יש בתל אביב מקוואות נשים, שזה מרכז קניות. פה חנות בסמים, פה חנות שוקולדים, פה מכונת כביסה אוטומטית, היא מגיעה, שמה כביסה, תובלת, לוקחת את הכביסה, מרכז קניות יוקרתי, מקווה שדומה לבריכת שחייה. נשים חילוניות הולכות למקווה. כי זה יפה, זה חוויה, זה נחמד. גם ככה הן מתפטרות מהבעל, שהוא נודניק. הוא רוצה את אשתו כל יום 8 פעמים. אז ככה, להיפטר ממנו. זה יפה, אבל פעם. היה מחריד מקוואות, אז יש רוח רעה ששורה, וגם בבתי שימוש, וגם בלילה מתקיים, גם בבוקר, חלם חלומות מגעילים. איך אתה יודע? אני לא יודע. אדם לא זוכר כל החלומות, הוא זוכר רק חלום אחד בלילה, בתנאי שהוא יתעורר באמצע החלום. אבל הוא חולם כל הזמן, הרבה חלומות. איך אתה יודע? היא אלקטרואנצפלוגרם. שמים לו, כשהוא לא חולם זה ככה, כשהוא חולם זה ימוזים, ימוזים, ימוזים. אם אין לך כסף לקנות אלקטרואנצפלוגרם, אתה יכול לעשות ניסויים על חבר, בהסכמתו. כשהוא לא חולם, העיניים קבועות. כשהוא חולם, העיניים זזות. כי זה קולנוע, טק, טק, טק. זה נקרא RIM. Rapid Eyes Movement, בעברית טעם, תנועות עיניים מהירות. עושה ניסויים על החבר בחדר, אתה פותח לו את העין, העין לא זזה, מעורר אותו, אני לא חולם. אחר כך אתה מחכה, העין זזה, מעורר אותו, הוא חולם. כמובן, הניסויים בהסכמתו. אחר כך הוא יעשה בך. אז אדם הוא חולם הרבה חלומות. יכול להיות שהוא חולם חלומות מגעילים. אז הוא נטמע, הרי זה פועל עליו. מה זה משנה אם הוא זוכר או לא זוכר? זה פועל על תת מודע וכן הלאה. אז זה מכניס לו חיידקים נפשיים. אז זה קיים המזיקים. אבל זה לא יצור שחור עם כלשון, עם כלשון וזנב שפיץ, וקרניים, ושיניים. זה לא זה, אבל זה קיים. הרמב״ם אומר זה לא קיים. אולי הוא אומר זה לא קיים. ובית, הרמב״ם, הרבה דברים, הרמב״ם לא חייב לדבר על הכל. הוא לא אנציקלופדיה. הוא לא אנציקלופדיה תלמודית. מה שהוא רוצה הוא מדבר, מה שהוא לא רוצה הוא לא מדבר. נקודה. מה, הוא חתם לאחר לדבר על הכל? הוא לא חייב. זה חשבון שלו על מה לדבר, על מה לא לדבר. עכשיו, לכן, זה קיים, צריך להיזהר. אדם הוא לבד, מפחיד לבד. כתוב הולך לבד, השדים פוגעים. הולך שניים, רואים ולא פוגעים. הולכים שלושה, לא רואים. נכון, זה מפחיד להיות לבד. לא לבד בבית המדרש פה, לבד בדרך. זה מפחיד. אז יש לו, בספר הכוזרי הוא אומר בקיצור, שדים דמיוניים. מילה אחת, שדים דמיוניים. הוא בעין היה חלק תת, וגם עוד חלקים במסכת ברכות, במסכת ברכות פרק תת ועוד, וגם במסכת שבת. מרבה להסביר מה קורה, מה זה השדים, או המזיקים, או רוח רעה. יש דברים שבימינו מקילים ברוח רעה, כמו שאמרתי, השירותים הם נקיים, המקלחת היא נקייה,
אמנם יש ישיבות שהמקלחת, לא ישיבה הזאת, ישיבות אחרות, שהמקלחת לא נקייה והשירותים לא נקיים, אז שוב יש שם רוח רע, אז זה לא קיים, זה כן קיים, זה כן פועל על הנפש, זה כן פועל על האדם, זה כן מזיק, זה נקרא מזיקים כי זה מזיק וכולו, אז זה כוחות כאלה, יש גם שדים טובים אגב, כמו שיש חיידקים טובים, בבטן יש חיידקים שמעכלים לך את המזון, באדמה יש מיליארדים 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 חיידקים שמאבדים את הפסולת והופכים אותה לאדמה. אדם לוקח אנטיביוטיקה, הורג לו כל החיידקים שבבטן, הפלורה אינטסטינליס, אחר כך הוא לא מעכל את המזון, יש לו שלשול, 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 לא, עצירות, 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 שחר כדורים פרוביוטיים, משהו כזה, חיידקים, יש מינונים שונים, מחדש לו את החיידקים בבטן. האדם, כמה חיידקים יש לו בגוף? 2 קילו חיידקים. 2 קילו. אבל זה קטן. אבל זה מיליארדים, מיליארדים, מיליארדים. יש חיידקים טובים וחיידקים לא טובים. יש גם שדים טובים, יש גם שדים לא טובים. מי אמר שכל השדים תוראים? מסכת. עירובים מ"ג. אין תחומים למעלה מ10. בשבת. איך אפשר ללכת למעלה מ10? עמודים למעלה מ10 טפחים, טוק, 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 קופץ. או ספינה, שיש יותר מ10 טפחים. הוכחה, כי בישיבת פומבדית אמרו חידוש, ובאותו שבת אמרו אותו חידוש בישיבת נהרדעא. איך זה יכול להיות? אליהו הנביא העביר. סימן שאין תחומים למעלה מ10. אומרת הגמרא, זה לא אליהו הנביא, יכול להיות שזה שד. אז השד הזה זה שד למדן. זה, הוא לומד גמרא כמו שד, אבל הוא למדן. שד, והשד לא מקיים שבת, שומר שבת. אומרת הגמרא, זה שד. שד יהודי כמובן. שדים יהודאין. מה זה? מה זה? לא יודע מה זה. כך כדוגמה. כלומר, לפעמים אדם, יש לו הברקות, אינטואיטיביות, נפשיות, רוחניות, של קליטה, של דברים רחוקים. אז הוא נביא, הוא לא נביא. מה הוא? בן אדם. הרמב"ן דן בזה במורה נבוכים. יש אנשים שהם יודעים דברים וזה וזה, מה זה? הוא אומר, זה יש להם אינטואיציה. כמובן, הוא לא אומר בלטינית אינטואיציה, מילים אחרות. כוח המשער וכו'. אז יש לו כזה הברקה, הוא יודע דברים. זה לא רוח הקודש או נבואה. איך זה פועל? לא יודע. פועל, יש לו כזה חוש. אז יש גם שדים טובים שמעבירים גמרות מישיבה לישיבה. בשבת, ביום חול אליהו הנביא, בשבת, אסור אליהו הנביא להביא. אז מכן, אין לך הוכחה שאין תחומים למעלה מ10, כי אני רוצה לשאול. בבואה, בבואה, דו בבואה. קודם כל, הרמב״ם לא הביא את ההלכה הזאת. בית, יכול להיות שבדמיון הוא ראה בן אדם. הוא ראה בן אדם בדמיון, ולא היה בן אדם, וכן היה בן אדם. יכול להיות. אם אתה לפעמים רואה בן אדם ואין בן אדם, זה לא אומר שצריך להתאשפז. אם זה מהבוקר עד הערב, צריך להתאשפז. אבל אם זה קורה כל כמה שנים, זה קורה לכולם. איך קוראים לזה התופעה הזאת? אין לזה מילה בעברית.
déjà vu. זה בצרפתית, déjà vu. déjà vu. בצרפתית יש U, גם בגרמנית, U. כוונה, אדם אומר, כבר הייתי שם. לא נכון, הוא לא היה אף פעם שם. הייתי כבר במצב הזה. לא. אדם רואה משהו, זה כמו מצלמה. נכון, יש מצלמות עם תאריך. והמצלמה, במקום לשים לו תאריך של היום, שמה תאריך לפני שנתיים. אז הוא חושב שהוא ראה לפני שנתיים. לא, הוא רואה את זה עכשיו. זה לא נכון שהוא כבר ראה את זה. אז לפעמים יש תופעות כאלה מאוד מעניינות אצל האדם. אצל כל אדם. זה לא אומר שהוא מטורף. אם זה כל היום מהבוקר עד הערב, אז זה צריך כדורים. אבל אם לא, אז הוא ראה, כן, ראה. יש אומרים שאין שדים בארץ ישראל, אבל זה לא דבר ברור לחלוטין. אין חיצוינים בארץ ישראל, אין מזיגים בארץ ישראל. התלמידים ביקשו, התלמידים שבאת מרכז הרב, לחמו נגד המיסיון תמיד. זה באמת שדים ומזיגים. אז דיברו עם הנזיר. הנזיר פתר את הספר פרדס רימונים לרמק שאומר אין מזיקים בארץ ישראל. הנזיר היה הקדוש טהור ו... אבל יש מזיקים כאלה בארץ ישראל. יש מיסיונרים, יש. אז זה לא... אני יודע מה, מה שכתוב שם. יש פחות, פחות. אחד מהדמיונות הכי מסוכנים זה לחשוב שאפשר להישאר בגלות. זה דמיון חול, זה שדים הכי נוראים שבעולם. השדים האלה הרגו לנו מיליונים. תנועה ציונית התפקחה מהדמיונות. ציונית חילונית. ואמרה צריך לעלות לארץ ולבנות לעצמנו מדינה. אז השד הזה לא נמצא. וצריך צבא. אמנם יש גם עוד אנשים בארץ שאומרים לא צריך צבא, למה? אם נלמד תורה, הקדוש ברוך הוא יציל אותנו. תהיו בריאים, תהיו בריאים. אז יש להם עדיין שדים. אבל כלל ישראל הולכים לצבא וזה, אם כן, אתה רואה, יש כמה שדים שכבר הלכו. צריך לעבוד בחקלאות ובתעשייה ובצבא ולהקים מדינה וזה. ברוך השם. אי אפשר לחסל כל השדים בבת אחת. לפחות השד הזה של הבטלנות של הגלות התרפא. לא מכל עם ישראל, יש עדיין יהודים בגלות. שדים. כן, מה הוא רוצה? למה חז"ל השתמשו בכזה מילה שדים? אלא איזה מילה אתה רוצה שנשתמש? קולבולו? לא יודע, משהו אחר, דמיונות, אתה יודע, כתבו... זה דבר שישר מביא את האדם לחשוב שזה יצור עם כנפיים. מי יכניס לך בראש ששד זה יצור עם כנפיים? הדמיון. שד יכניס לך בראש לחשוב ששד יש לו כלשון עם כנפיים. זה לא יעזור. אתה יכול לכתוב בתורה מה שאתה רוצה. מי שיש לו דמיון, הוא יסבך את הכל. אין מה לעשות. כתוב בתורה, שמע ישראל השם אלוקינו, השם אחד. לא, הנוצרים כן. השם אחד. אלוקינו שתיים, השם שלוש, שלוש שם אחד. גמרנו, מה אתה רוצה? מי שיש לו דמיונות, שום דבר לא יעזור. מכירים שני היהודים שיוצאים בית הכנסת, רואים משהו שחור על הגג, אחד אומר, חתול גבוה, אחד אומר, עורב, חתול עורב. נזרוק אבן, אם הוא יורד, זה חתול, אם הוא עולה, זה עורב. זורקים אבן, הוא עולה, אומר השני, פילי פלוי, חתול אף. אבל זה לא יעזור, זה לא יעזור. הוא נעול על זה עם דמיונות. אמרנו, אסור לצאת מגוש קטיף. יהיה חורבן. לא, תן שאנס לשלום. הנה, יצאנו. אתם רואים? זה השלום. לא, לא, זה בדרך, זה בדרך. לא, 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 לא. אני מדמיין.
שהכל בסדר. זה דמיונות. אז יש דמיונות פוליטיים, אחד קונה כרטיס מפעל הפיס. הסיכוי לזכות בפרס מפעל הפיס הוא יותר נמוך מהסיכוי להידרס על המדרכה על ידי רכב סוטה. אבל הוא מדמיין. ומוסיק כסף וקונה כרטיס וכל שבוע. אבל כבר אתה קונה שלוש שנים ולא זוכר. הפעם אני אזכה. וגם בקזינו, אנשים מפסידים אלפים, עשרות אלפים, בלי סוף. אבל אתה רואה, בסוף חייב להיות. שום דבר, אין דבר כזה במתמטיקה בסוף. מתמטיקה, כל זריקה היא לא קשורה לזריקה הקודמת, אין זיכרון. הוא מדמיין. זה לא יעזור. אני מסביר לך, תשמע, אתה זורק. אומר, זה נפל 10 פעמים המטבע פה, פעם 11 חייב ליפול בצד השני. לא! מבחינה מתמטית אין דבר כזה. הסיכוי ש10 פלוס 1 או 11, בדיוק אותו סיכוי. הוא לא מרגיש ככה. אז הוא מדמיין. כל המדינה, כל כדור הארץ, מלא דמיונות שווא, מהבוקר עד הערב. זה לא יעזור. הכתוב במקום שדים, הכתוב דמיונות. ודאי הוא נגד דמיונות, אבל זה לא דמיונות. זה באמת. זה הפעם זה לא דמיונות. חצי אמריקה, ארצות הברית, מאמינים שיש חייזרים. חצי אמריקה. דמיונות. 2 מיליון אמריקאים מאמינים שהם פגשו חייזרים. חלק מהם שבורים, הולכים לפסיכולוג. אומר לפסיכולוג, נכון, קשה לך, ספר לי. מה שבטוח שהפסיכולוג מרוויח כסף לא דמיוני. מה, 2 מיליון אמריקאים מדמיינים שפגשו חייזר, זה החייזר, זה השדים המודרניים. אנשים הם רציונליים. אין שדים, אין מלאכים, אין. אז צריך משהו במקום. חייזרים. החייזרים תפסו מקום האמונות התפלות. אז יגידו, נכון, שדים זה לא קיים, זה דמיונות. אבל חייזרים, ודאי יש חייזרים. אין חייזרים. זה הכל דמיונות. אדם הוא מדמיין. הוא בחדר, פתאום הראשון מרעש, חייזר. זה לא חייזר, זה הווילון, זה דמיונות. FMS, False Memory Syndrome. סינדרום הזיכרון המוטעה. אדם זוכר דברים שלא היו ולא נבראו. והוא מוכן להישבע. שזה קרה, וזה לא קרה. איך זה קרה? משהו בראש היה לו טריק. כמו שיש לך מחשב, פתאום משהו קורה במחשב, ומשהו תקוע, תקול. זה נקרא false memory syndrome. זיכרונות מוטעים. מה נעשה? ילדה סיפרה בבית הספר, למורה, אבא שלי, הוא אונס אותי כל יום פעמיים. מה? כן. אוי ובוי, והוא גם הביא חברים. מה? סיפרה ליועצת, סיפרה למנהלת, וזה, בית משפט, הכחיש כמובן הכל, נזרק לבית הסוהר. אמרה הילדה, סבא שלי בית הסוהר, אבל סבתא שלי ממשיכה. לוקחת כסף מאנשים שבאים ונשים אותי. אוי ובוי. והסבתא שלי היא מכשפה, בוודאי. היא רוכבת על מטאטא ואף על מטאטא. מה? כן, ראיתי אותה כמה פעמים. נפל להם הסימון, משפט חוזר, הכל דמיונות של הילדה, שחררו את האבא, האבא והילדה תבעו את הרשויות, קיבלו פיצוי $250,000. היא לא שקרנית, הילדה. זה false memory syndrome. זה זיכרונות מוטים. זה קורה לכל אחד. אז מה זה יעזור לך שאנשים יגידו, אין, אנשים, 500,000 אמריקאים לא מאמינים בשדים. עכשיו מאמינים בחייזרים.
מה זה, החליפו אותם. באים מכוכבים אחרים, גונבים להם זרע, בלה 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 בלה. אבל אין. זה הכל דמיונות. הדמיון, אומר הרמב״ם, האויב הראשי של המין האנושי. גם בשלון הפרקים, גם במורה נבוכים. מלחמה נוראה. קטה מותקה למין. הקטה מדברים. ערבים, מוסלמים, מאמינים בדמיונות. עד היום הזה. דמיונות שמדינת פלסטין זה שלהם. אבל זה לא שבינו רפואים ורזו שלכם. הם מאמינים בזה. אבל זה דמיונות. לא, הם בטוחים. הנה הוא. פעם, יש אחד מוכר מטבעות לפני בית דנון, הסתכלתי. ראיתי, הוא אומר, אתה רואה? כתוב המדעי הפלסטין, אתה רואה שזה היה שלנו. הוא מאמין בזה. הוא לא משקר, הוא נראה כזה ערבי טוב, זה כן. הוא מדמיין. מדמיינים שזה מדינת פלסטין. ותמיד היה שלהם. ממתי אתם פה ערבים? From time I'm memorial. מאז מקדם, איזה מאז מקדם? הגיעו לפה עם התנועה הציונית. באו יהוד, יש יהוד, יש עבודה. באו לפה. אבל הם מאמינים בשקרים שלהם. מחלה מזמן הרמב״ם ועוד לפני הרמב״ם. בדמיונות שלהם. זה סיפורי ג'וחה. זה ילד קטן, ערבי. אז הוא מפריע בבית. שם כבלים פאפם, אומר לו אבא שלו, רוח מן הון, רוח מן הון, לך מפה, שם מחלקים משמיש חינם. אז הוא רץ, אומר אבא, אם מחלקים משמיש חינם, אז גם אני אלך, גם הוא רץ. הוא רק בעצמו נופל בפח של השקרים שלו. שקרנים כל הזמן. מלחמת יום, מלחמת ששת הימים שיקרו. אנחנו מתקדמים, אנחנו כובשים, בלבלבל, מתקדמים, שום מתקדמים, שום כלום. אבל גנרל אחד, ערבי, נפל בפח. חשב שזה נכון, מה שאומר ברדיו, שהם כבשו את המקום הזה. נכנס עם הג'יפ שלו למחנה צבאי שלנו. כתפנו אותו כמו פרח וזה. בהתחלה הוא חשב שזה חיילים שלו אפילו, שעושים לו קבלת פנים. אז מה זה דמיונות? אבל לא רק הערבים, גם אחרים. אז זה לא יעזור, במקום לכתוב שדים, לכתוב דמיונות. ודאי לא דמיונות, אבל חייזרים זה לא דמיונות. הרי אני פגשתי חייזרים, אז אני יודע שזה לא דמיונות. הוא לא פגש שום חייזר, שום כלום. זה דמיונות, הוא לא הרגיש טוב, כל אחד יכול לפעמים להיות בחדר, שומע קולות. שום דבר. זה טקל במוח. לא כל אחד יש לו טקלים. אבל זה נדיר, זה לא טקל במוח. מה קרה? אבל זה לא... לכן... אבל זה קיים, החייזרים. זה שיבוש מוחי, שיבוש דמיוני אמיתי. זה משהו. משהו רוחני, כמובן, לא משהו שאפשר לראות במיקרוסקופ. כמו שמלאכים זה משהו רוחני, כן. איך אז בדיוק נטילת ידיים שלוש פעמים לסירוגין פותרת את הדמיון הזה? כי צריך ניקיון בישיבה. יש ישיבות, אין ניקיון. זה ניקיון, ניקיון חיצוני, זה מביא ניקיון פנימי. וגם יש דברים רזיים שאנחנו לא מבינים. אבל גם באופן פשוט, ניקיון זה תמיד טוב. טוב, עד כאן.